אתם קיבלתם את האימייל ששלחתי אתמול בערב? אני ראיתי שיאיר, החזרת לי תשובה. כן. שלמה, אתה קיבלת? לא קיבלתי שום אימייל, אבל תכף אני אסתכל עוד פעם. בפעם האחרונה הסתכלתי בצהריים. מוזר מאוד, אני אבדוק עוד פעם אם זה נשלח אליך. אדם, אתה זוכר מתי טובה שלחה לך? טובה שלחה לי לדעתי שלשום, ואני שלחתי אתמול. אני רואה, נכן קיבלתי. אוקיי, מתחילים להקליט, אדם. כן, אנחנו התחלנו. אני אעשה הקלטה חדשה? הקלטה חדשה, מה זאת אומרת? הקלטה. אין צורך, אוקיי, בסדר. אוקיי, אז היום ה-18 בינואר, הפגישה הזאת היא הפגישה מספר 70, ושלמה לא יכול היה להגיע לפעם שעברה, אני מסכם במשפט או שניים. בפעם שעברה הייתי, לא הייתי לפני פעמיים. אתה בטוח? כן. טוב, התבלבלתי לגמרי. בכל אופן, בפעם האחרונה שנפגשנו בפגישה מספר 69, הודענו גם אדם וגם אני שלא מצאנו דיקופה של מלך חביץ', ואומנם בלה מצא כמה פרגמנטים, אבל אני חושב שאם לדון בדיקופה כפי שהצגנו את הבעיה על הקשר בין יחיאל פיינר, המבוא שלו לספר שיריו צביון צוונציק ודיקופה של פרץ מרקי שפורסם בראשית שנות ה-20, צריך לעשות את זה עם הטקסט המלא. מצד אחר, זה לא הכרח שנעשה כשאין לנו כל הטקסט. אז בפעם שעברה, מכיוון שלא היה לנו, אנחנו עזרנו לבלה, שאלה כמה מילים באחד התרגומים שהיא עושה, ובעיקר קראנו עם אדם את דרגוילם של היי לייביק, לצרכים שהוא צריך בעבודה שהוא כותב. עוד דבר שהוזכר באחת הפגישות האחרונות שלנו, היה שאם כבר דיברנו על המבוא של יחיאל פיינר וגמרנו לקרוא ולנתח אותו, בלה הזכירה שרצוי שנקרא כמה מהשירים בתוך ספר השירים, ואכן טובה אשתי תרקה כמה מהם ואדם שלח לכם, ואני מציע שהיום אנחנו נעשה קומבינציה, מצד אחד נקרא את כמה מהשירים האלה ונמקם אותם בתוך הדיון שלנו על המבוא של יחיאל פיינר. כבר אמרנו על זה כמה דברים, לא הייתי רוצה לחזור שוב על התזה שפיתחתי, אבל נזכיר פה ושם כמה דברים כדי למקם את הקריאה בשירים לאור המבוא, אבל בעיקר בהסכמתו של אדם, וכדי שנוכל גם אנחנו וגם הוא לקרוא ביחד את הטקסטים שהוא צריך לעבודה שלו, אז נקרא את לייביק. או
טקסטים ספרותיים שקשורים לתזה שלו, שעוסקת בהופעת רוחות רפאים בספרות יידיש. אבל הייתי אומר שנתחיל אולי עם השירים. אני חושב שטובה שלחה 2-3. 4. ואני מקדים מעין מבוא קצרצר למה אנחנו קוראים את השירים. מכיוון שקראנו וניתחנו את המבוא של יחיאל פיינר, והמבוא נמצא בתוך ספר השירים, אז לקראת הסיכום, אם אני זוכר, אמרתי שיש פער מאוד גדול בין המבוא ולבין מה שהמבוא מביע מצידו של יחיאל פיינר, לבין סוג השירים שהוא כינס באותו ספר 22. ואם להגיד את זה מהר וקצר, בזמן שבמבוא יחיאל פיינר נוקט בסגנון אקספרסיוניסטי, ולפי דעתי מתאר מעין נבואת הלב לגבי מה שצפוי לאנושות ולעם היהודי בעתיד. הרי השירים שהם שירים ליריים ועוסקים בתחושותיו של יחיאל פיינר המשורר, תחושות שהן אינטימיות ואישיות וכמעט, לא לגמרי לא, אבל כמעט, ולא עוסקים בדברים כלליים יותר. אז השאלה שעולה, למה יש פער כזה? ואז אני ניסחתי את עמדתי, שמה שאני מבין, הוא שבמבוא, שכבר אמרנו שיחיאל פיינר כותב אותו כמעין מניפסט ספרותי, מה זה משורר בכלל, לא רק משורר יהודי, אלא משורר בכלל, ומה תפקידו כשליח ציבור. במבוא הזה הוא מדבר על איך משורר צריך להתייחס לעמו, איך הוא צריך לייצג את ההיסטוריה הרוחנית של עמו ואופיו, בזמן שהשירים מדברים עליו אישית ועל תחושותיו כאדם, לאו דווקא כשליח ציבור. ויכול להיות, ועכשיו אני מוסיף מה שלא אמרנו, יכול להיות שהפער הגדול הזה, מצד אחד מניפסט ספרותי, מצד שני ספר שירים מאוד אישי, הפער הזה הוא מה שנתן ליחיאל פיינר, לדעתי, לא נתן לו מוטיבציה לפרסם את הספר. והוא לא רצה לפרסם את הספר כפי שהוא בעצמו מעיד באחד ממאמרי הזיכרונות שלו, וכבר אמרנו שאחד משלושת החברים, כפי שפיינר אומר, בתואנה שהוא מבקש לראות את הספר, לקחת אותו לעיון, הלך ומסר אותו לדפוס והביא לפיינר ספר מודפס.
ובעקבות זה, אחרי השואה, כאשר יחיאל פיינה קצטניק שרד, הוא, כמו שאמרנו, וביקשתי שתקראו את המאמר המשותף של מוניק דיין ושלי, רצה שרף ולהשמיט כל עותק של ספר השירים. הוא לא נימק בצורה מנוסחת למה הוא רצה להשמיט. אז זו הייתה השערה שלי. והוספתי להשערה שיש אחד השירים בציון סנציק, הוא מאוד אישי ואוטוביוגרפי, ונרמזת שם איזה אהבה שלא התממשה, והוא לא רצה, כך אני משער, כן, להשאיר שרידים של עבר של אחד ששמו יחיאל פיינה, שקצטניק בנה את הזהות שלו כקצטניק, על סמך זה שהסופר קצטניק נולד מחדש באושוויץ, ועברו אינו מעניינו של אף אחד, מכיוון שהשואה, זה אני מוסיף, הוא משער, שאם הוא היה מדבר על זה, הוא היה אומר, השואה מחקה את החשיבות של החיים הפרטיים של בני העם היהודי במזרח אירופה, ותפקידו כשליח ציבור. ודרך אגב, התפקיד כשליח ציבור מופיע גם כתפקידו של קצטניק. אנחנו לא היה לנו זמן להיכנס למבוא קצרצר שהוא כתב לסלמנדרה, לכתב היד של הרומן הראשון שלו על השואה, ושם הוא מזכיר כמעט באותם מילים את העניין שקצטניק כשליח ציבור. אבל התפקיד, זה אני אומר עכשיו, של שליח ציבור בזמן השואה ואחרי השואה, הוא תפקיד לגמרי אחר מאשר התפקיד של שליח ציבור של יחיאל פיינה בפולין בשתי מלחמות העולם, בגלל השואה. דברים קצת מסובכים, אני מקווה שאיכשהו הייתי מספיק ברור. אז בואו ניגש לשיר הראשון, אם אני זוכר, מה ששלחנו לכם, שמו היה ציטר, נכון? כן. אין שיר כזה. לא, אין. יש טרייסט. וציטר לא? לא. אז בוא אדם תגיד מה שמות השירים. אני באמת לא בדקתי מה טובה בחרה. טרייסט, אומת, ואי, טרייסט, אומת, ואי, בסימן שאלה? כן. אוקיי, אני שמעתי את אנה. כן, שלום פרופסור, אני רציתי קטנה דיגרסיה. אוקיי. כמו every time I have. בובות, בית הבובות. כן, כן, of course I'm reading every night. First time, yes, it's not for the night, yes, נכון אדם, it's not for the night, אבל יש לך זמן בלילה, בבוקר. כן, כן, נכון, זה שקט. The first time I have in home many books. I was reading many books of the Holocaust, Shoah, but first time I met the phrase, the names, he used it, finally used it, Kazetnik used it, he said, he wrote something what is for me very
idealish for this situation, but nobody used it before. Yeah. He wrote that in ghetto there was not children, there was Katan Jewish and the Gadol Jewish. And this is its meaning the truth, because there was not any more children. When we look of the photos of the kids, the children in ghetto, they was looking like the small old people. And he wrote this. It's really first time somebody said by the name. There was no any more children. So he had so many descriptions. So many. He used the word which is for me the first time I can. את יכולה לתת משפט שאת אומרת שלא שמעת אצל אף אחד? איך הוא... את קוראת בפולנית? כן, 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 נכון. אז את אומרת, אם ככה את אומרת שזה פעם ראשונה שאת מוצאת אצל קצטניק, אם אני הבנתי, שהוא אומר שבגטו לא היו ילדים? כן, כן. כן. ומה השאלה? זה, no, it's not שאלה, זה, first time somebody said the truth. Because the kids was not anymore kids. Of course there was kids, but they look like the old people. They start to look. אוקיי. זאת אומרת, את אומרת שלפי מה ששיינר, פיינר, כותב, גם הילדים נראו כאנשים זקנים. כן, נכון. כן. טוב, יש בזה כמובן אמירה חשובה, מכיוון שבאמת גם אחרים, כשכותבים על הגטו, וגם עדים, אנשים שניצלו והיו ילדים בזמן השואה, הם מעידים, הם אומרים, הם נותנים טסטימוני, שהם התבגרו מהר מאוד, גם כשהיו ילדים יחסית קטנים, הם הבינו דברים שילדים בדרך כלל לא מבינים. בסדר? ושואל זה איש, סליחה פרופסור, אני קניתי היום ספר יהודי from צ'ך, ארנושט לוסטיק. כן, שהוא האח של הקרדינל. טרזינן אושוויץ. הוא האח של הקרדינל בצרפת לוסטיג'ה, שהוא יהודי, כן. וככה הוא ניצל, הוא היה במנזר, האח שלו, והפך לקרדינל מאוד חשוב בצרפת, שאפילו היה מועמד להיות אפיפיור. כן? אני קניתי ספר שיינה גרינה אויגן. כן. The book is writing about the כן, נכון, כמו קצטניק, not the prostitution, but let's say the burdel in the Auschwitz, and he's writing about the one girl when he met there, and after the war he met her again in Czech, and she with her he this testimony. So he's also the continuation. And the last my last question is that was the Stalagen books, yes, in Israel, something like that. And also some people said the Kasetnik, some journalists I saw in internet, also in Poland in this time, wrote the Kasetnik, it's not the true what he wrote. The same is the phantasm like the Stalage book. Pornografia, Stalage pornografia. כן, פעם דיברנו על זה, אני לא רוצה לחזור על כל הסיפור, אבל דיברנו על זה שאחד מאלה שעושים סרטים, כן, אמרתי גם את שמו, ארי
ליפסקר, כן? אז עשה סרט שלם על הדברים האלה, אבל באותו סרט, גם אנשים מיד ושם וגם דן מירון, כן, טענו שזה לא נכון מה שהוא אומר, ואני הייתי היחיד שציטטו ממני משפט אחד, שזה כן נכון, אבל זה עניין מסובך ולא ניכנס לזה עכשיו. אני גם הבאתי חוקרים ואנשים שכתבו על התופעה הזאת של ניצול נשים בבורדלים, וגם נשים יהודיות, וכיום אני לא חושב שאפשר להגיד שזה לא היה. כן, נכון, רק רגע, the professor, I think I saw in all the description in internet what I found, that I think it's only you was believing to the Katsetnik. Many people was not trust to his story. Because always you are always, it's example as your name mentioned, that you was only the one who was said that it was not fantasy. זה נכון, אבל אני לא הייתי שם, אני מביא עיתונאית גרמניה שכותבת על זה, ואני מביא, כבר דיברנו על אחותי על החוף, כן, של מפקד הפלמ"ח, והבאתי גם את הספרן של קריית אתא, כן, שגם הוא ראיין אישה שסיפרה לו. יש מספיק עדויות, לא מה שאני אומר, אלא אני מסתמך על עדויות אותנטיות שהדברים האלה כן קראו. עכשיו אני מזכיר לכם שדן מירון אמר שהוא לא חקר את קצטניק, ואם הוא פוסל ואומר שהוא כותב דברים שלא היו ולא נבראו, אני רק שואל, אם אתה לא חוקר נושא, איך אתה יכול להביע את דעתך על הנושא? תודה. טוב. 4 שירים על פי העצה, על פי הבקשה של בלה, שלחנו לכם, אני מקווה שגם בלה קיבלה, כן? ואנה, את השירים. אז אנחנו נתחיל בשיר הראשון, טרייסט, כן? מי רוצה להיות הראשון שקורא את השיר? שאני אגיד. טוב, מכיוון שבלה הציעה שנקרא, אז תקראי קודם את כל השיר, ואחר כך נלך שורה שורה. אוקיי. Dreist. Für die Minuten, wenn Segust in Jesurim mein Gemüt. לא סגוסט, אלא סגויססט. סגויססט. כן. In Jesurim mein Gemüt. Auf dem Papier mein Blut, wer wird mir bezahlen für die Minuten? Sollen sich hotsch ausschnirlen meine Gebluten in schures Lach wie Len zu Alid soll das hotsch sein Schar für die Minuten, wenn se goisest in Jesurem mein Gemüt. זהו. כן. אוקיי. נכון, אדם, זה כל השיר. אדם? מתנצל, פשוט כל פעם שאני משתף מסך, לוקח לי זמן להשתחרר מההשתקה. אוקיי. כן, מיין גמיט, זה סוף השיר. כמה שורות יש לשיר? 8. 8 שורות. אוקיי. תתחילי לשורה הראשונה. בלה. Wer wird mir bezahlen für die Minuten? Mie ישלם לי
עבור הרגעים. הדקות, כן. דקות. שורה שנייה. Wenn segoisest in Jesurim mein Gemit. כאשר המצב רוח שלי כן. גוסס ביסורים. הנה, יש לנו כאן מתוך 8 השורות, 2 השורות הראשונות, שהן פותחות את הנושא של השיר. מי ישלם לי על הדקות כאשר מצב רוחי גוסס? אם אנחנו חושבים על 2 השורות האלה, לאור המבוא לספר, כן? הדבר הראשון שאנחנו רואים, שהכיוון של מה שנאמר, בזמן שבמבוא, הכיוון הוא בכלל לא אישי, אלא או כלל עולמי, או כלל יהודי, או כלל אירופי. כאן יש לנו שיר לירי לגמרי, והאמירה היא שיש, הוא לא אומר כל חיי, הוא אומר יש דקות כאשר מצב רוחי, גמית הייתי מתרגם אולי לאנגלית במוד, כאשר מצב רוחי גוסס. כן, גם כן. טרייסט. זה ניחומים, נחמה או משהו כזה? כן. למה את מזכירה את הכותרת? את הכותרת? לא, כי זה רלוונטי. כן, באיזו שורה, באיזה צורה זה רלוונטי? בבקשה. משהו על התוכן שלו, או מציין, או מתייחס למשהו בתוכן. התחלת להגיד שהשיר הוא בעצם משהו כללי, אוניברסלי, אז חשבתי לעצמי... לא השיר, המבוא. השיר הוא לגמרי אישי ליר. כן, הפתיחה, כן. אז הסתכלתי על הכותרת ואמרתי לעצמי, רגע, לאיזה חלק של השיר זה מתייחס. אבל בסדר, לא... כן, אבל טוב שהזכרת את הכותרת, כן. שהרי הכותרת היא בניגוד לשתי השורות הראשונות. כן? שהרי שתי השורות הראשונות, אני אולי כאן מערב גם את ההמשך. שתי השורות הראשונות הן מבטאות מעין ייאוש, כי הוא שואל מי ישלם לי, נכון? כן. על הדקות של הגסיסה. אמנם אלה דקות, זה לא כל כולי במשך כל יומי או כל חיי, אבל יש רגע או יש רגעים, כמו שתרגמת, שמצב רוחי גוסס. ובמילים אחרות, יש רגעים שאני חסר אונים. אבל רק רגעים. אם אנחנו שמים את שתי השורות האלה אל מול המבוא, המבוא הוא לגמרי לא חסר אונימי. אמרתי אונימי, הוא לא ביטוי של חסר אונים. המבוא אמנם מכיר באיזו תמונה קטסטרופלית, אבל לא של הסופר. הסופר כשליח ציבור, הוא מלא רצון לפרוץ קדימה, ואולי לצאת מהמצב הקטסטרופלי שהוא מנבא לאירופה, או לעם שלו, או לאנושות. אבל פה, מכיוון שזה שיר לירי,
ולא עוסק בתיאור כולל של מציאות. אתם יודעים איך אהרון צייטלין הגדיר מה זה שיר? אולי פעם הזכרתי את זה, אבל אתם לא חייבים לזכור, אני מקווה שאני זוכר. אהרון צייטלין, שהיה משורר מאוד חשוב בספרות יידיש, ובכלל, הוא אמר מה זה שיר, כן? ונראה אם אני זוכר, הוא קרא לזה, זוהי ריקודה של עמדה. עכשיו, מה זאת אומרת עמדה, ומה זאת אומרת ריקודה של עמדה? עמדה זה הצורה כיצד מצב הרוח והמוח שלנו מכוון לאיזו נקודה בחיים, לאיזה רגש, לאיזה נושא. למה ריקוד? מכיוון ששיר זה לא איזה עניין, נקרא לו סטבילי, עם השורש סטה שדיברנו עליו, כן? ומשהו שעומד יציב על הרצפה. אלא שיר זה ריקוד, בכל ריקוד פעם אתה הולך ימינה, פעם אתה הולך קדימה, פעם אחורה, פעם שמאלה. העמדה היא באיזשהו מימד לא קביעה סופית. ריקודה של עמדה. על רגע ההגדרה הזאת של אהרון צייטלין, אני נזכר בשיר אחר שלו, כשהוא מדבר על אלוהים, כן, ועל מה זאת אמונה, אמונה שלו באלוהים, הוא אומר, אני מאבד ומוצא אותו בעת ובעונה אחת, או כל פעם מאבד וכל פעם מוצא אותו. וזה באיזשהו מקום מקביל לעניין של ריקודה של עמדה. ואם לחזור ליחיאל פיינר, הוא פה נוגע בכמה רגעים, כאשר מצב רוחו שלפי המבוא הוא לגמרי אמיץ ומתכוון לעתיד ויש לו מה להגיד כשליח ציבור, הרי פה כשיר לירי שמתאר איזה רגע אצלו, הוא אומר, מי ישלם לי? איך כתוב? דרוות מיר בצום באמת? כן. כן? השאלה היא, למה צריך לשלם? אני לא יודע מה התשובה, אני רק שואל, על פי שתי השורות האלה. מה זאת אומרת, מי ישלם לי על אותם רגעים כשמצב רוחי גוסס? לא, לי לא ברור, אולי לכם יש השערה, למה כשהמשורר, והוא ודאי משורר ורואה את עצמו כמשורר, מרגיש חוסר אונים במספר רגעים, מישהו צריך לשלם לו. או במילים אחרות, אם אני מבין את השפה שלו, מישהו צריך לפצותו. אולי מי שאחראי לזה? אולי בואו נראה את השורה השלישית, בלה. Wenn sie tropft auf dem Papier mein Blut, כאשר דמי... לא, יש שם מילה שלא הבנתי אותה. wenn sie מה? תטרופט. אוקיי. אז הוא אומר ככה, מי ישלם על אותם רגעים שמצב רוחי גוסס, ועכשיו הוא אומר מתי ובאיזה הקשר מצב רוחי גוסס. wenn sie tropft auf dem Papier mein Blut. תרגום?
כאשר דמי מטפטף על הנייר. או במילים אחרות לא פואטיות, מתי מצב רוחו גוסס? כאשר הוא כותב דברים שכואבים לו. כאשר... אדם, אמרת משהו? לא. מישהו אמר משהו? מה זה סטרופט? זה נמצא? טרופן, המילה טרופן זה טיפה. טיפה, אוקיי. כן? כמו שיש טיפות דיו, הרי כשאתה כותב, אני לא יודע איך יחיאל פיינר בסוף שנות ה-20 ובראשית שנות ה-30 הוא כתב על הנייר. אני מניח, אז לא היה בירו, כן? לא היה בירו. אז הוא כנראה כתב עם נוצה, וכמו שאני למדתי בכיתה א', כן? נוצה או עת שאתה טובל אותו בדיו. אז הוא אומר, מתי רוחו גוסס? כמה דקות, כמה רגעים, כשהוא כותב שירים. כל שיר. כן? כי פה הוא לא אומר כשהוא כותב שיר מסוים, אלא כאשר טיפות דיו, שפה בצורה מטאפורית, כן? זה הדם שלו. בעצם מה שפיינר אומר לנו, בעזרת המטאפורות שלו, שכתיבת שירים, באותה תקופה אצלו, שהוא כותב מדם ליבו. שורה הבאה. Wer mir bezahlen für die Minuten? סימן שאלה. מה ההבדל בין זה לשורה הראשונה? משפט בפני עצמו, הוא כתוב אותו דבר, רק שהשורה הראשונה היא חלק של המשפט. כן. כן, וכאן זה משפט בפני עצמו, שורה בפני עצמה. יפה. מי יצאו הרגעים? כן. חזרה בתוך שיר קצר של 8 שורות, אני הייתי אומר, במרכאות היא חשודה. מה זאת אומרת חשודה? היא חשובה. מכיוון שבשיר של 8 שורות, כשאתה חוזר על אותה השורה, ומה עוד שזוהי השורה שבה הוא מתחיל את השיר, יש להניח שזוהי מעין זעקת ייאוש או מצוקה, מי יתגמל אותי, כן, על הדקות האלה שאני כותב בדם ליבי וגוסס. זאת אומרת, שירתו, על פי 4 או 3 השורות האלה, שירתו היא גסיסה איטית, טיפה אחרי טיפה. זה לא מה שהוא אמר במבוא. במבוא הכתיבה שלו עולה לגבהים עם דיהיכם, כן? והיא מסתכלת אל העתיד, והיא מלאת שליחות. פה יש לנו לגמרי דאון, היינו אומרים ככה בשפה פסיכולוגית באנגלית. שורה הבאה. Soll sich hotsch ausschnirlen meine Gebluten עוד שורה. Perlen zu Alid. אני רוצה לדעת איפה מתחילה שורה ואיפה נגמרת השורה השנייה. היא מסתיימת בסוף השיר, כאילו הנקודה... לא, אני שואל פה, את קראת, מה קראת? שורה 2?
זול זיכות, קראתי שתי שורות. תקראי אותם עוד פעם כיחידה אחת. Okay. Sollen sich hotsch ois schnirlen meine Gebluten in Schwere... Okay, meine Gebluten. Sollen sich hotsch ois schnirlen meine Gebluten. שורה שנייה. In Schuireslech. לא שוירסלך, אלא in שורסלך. שורות. Schuireslech. Wie Perlen. zu הליד. אוקיי, נגמרה שורה שנייה. זולדוס חוש. רגע, נגמרה שורה שנייה, צו הליד. כן. זהו, שתי שורות, יחידה אחת. עכשיו, אנחנו קראנו עכשיו, אני מבקש את עזרתכם, קודם קראנו לפני שתי השורות האחרונות, קראנו 3 שורות? 4. 4 שורות. 4 השורות האלה מבחינת המבנה, חצי השיר, החצי הראשון של השיר, זה מה שהיינו קוראים אקספוזיציה. הוא מציג את המצוקה. עכשיו בלה קרא שורות 5 ו-6. תקראי שורה 5 עוד פעם, ואז נתרגם. Sollen sich hotsch ois schnirlen meine Gebluten? זהו. השורה... שלפחות... כן? כן, שלפחות, אני לא יודעת מה זה אויס שנירלן. מי יכול לעזור? בואו נגיד ככה, איפה שם העצם כאן, בלה? meine גבלוטן. נכון, מה זה גבלוטן? או גבלוטן או גבליטן, כן? מדמם או משהו כזה? לא. מי יכול לעזור? במילון כתוב גם passion, זאת אומרת תשוקה. כן, אבל זה ברמה יותר גבוהה. המילה הרפואית, הפיזיולוגית, מי עוד יכול לחפש במילון אצלו? כתוב טמפרמנט או טמפר. נכון, אבל גם זה קומה מעל למשמעות הבסיסית. מבחינה פיזיולוגית, כן, יש למישהו But the gluten, it's not the somebody who is very, how to say, the gluten, somebody who is not only temperament, but he's also the, quickly he make nerves. קודם כל זה לא somebody. פה אנחנו מדברים על מונח פיזיולוגי. יש למישהו ארכבי? לרחרח? לא. מה אומר יאיר? לרחרח. לא. כן? ויינרייך, יש למישהו? ויינרייך יגיד אותו דבר המילון שלי, כי הוא מתבסס עליו. זאת אומרת, המילון שלי מתבסס על ויינרייך. מהו המילון שלך? זה המילון של מדם, של ניבורסקי וחבריו. כן, זה שהוא מתבסס זה בסדר, אבל יש לו החופש גם לסטות. ויינרייך, תסתכלו על ויינרייך באנגלית אם יש לך. ויינרייך אומר blood, passion, temper. אוקיי, אז פה אצל ויינרייך יש לנו השרשור, הדירוג הנכון. המילה הראשונה זה מה שהכי קרוב למשמעות הפיזיולוגית, הוא אומר blood. אחר כך בדרגה יותר גבוהה הוא אומר temper. בדרגה עוד יותר גבוהה passion. עכשיו, המילה blood, כן? אני לא יודע אם באנגלית יש מילה יותר מדויקת, אני מניח שיש, כאשר מדברים על
4 הליכות, כאשר הפיזיולוגיה של גלנוס, כן, שם באזור, אני כבר לא זוכר באיזה מאה, כשהוא דיבר על האופי של בני אדם, הוא אמר, יש 4 סוגים של אופי שתלוי ב4 ליכות ששולטות בתוך הגוף, הקולרי, הסנגוויני, כן, יש עוד 2. הגבליטן, או הגבלוטן, אתם רואים שהמילה בלוט זה דם. כן. יש כאן, המילה ביידיש הולכת בעקבות גלנוס, והתיאוריות הרפואיות לפני מאות בשנים, ועד היום אנחנו יודעים שמדברים על, גם במילון כתוב טמפרמנט, שכל אדם שולט אצלו סוג מסוים של דיספוזיציה בסיסית, שמגדירה את אופן תגובתו ואת מה שמניע אותו וכולי. אני עדיין לא מוצא את המילה, אבל הכוונה היא לטמפרמנט. מיינה גבליטן, אם ננסה לתרגם את זה אצל פיינר, כן? והוא אומר את זה ברבים, כן? אז השם העצם פה זה אותם מאפיינים פיזיולוגיים שלו כבן אדם, שקובעים את הצורה איך שהוא מגיב למציאות. יש אדם שמגיב בצורה passionate, כן? בפשן. יש אדם שמגיב יותר קול. וזה הכוונה בגבליטן. עכשיו, בלה, תקראי עוד פעם את השורה החמישית. Sollen sich hotsch ausschnirlen meine Gebluten. אוקיי. עכשיו שאמרנו, אולי גבלוטן נתרגם כמה? נגיד טמפרמנט, כן? איך היית מתרגמת את השורה? שלפחות, עכשיו אויס שנירלן, אני מחפשת, זה קשור משהו לחריזה על... חרוזי. אוקיי. אז הוא אומר, sollen sich hotsch, נכון? שלפחות, כן. meine Geblitten, זאת אומרת, אותן ליכות שקובעות אצלי איך אני מגיב למציאות, הטמפרמנטים שלי, כי הוא אומר את זה ברבים, sollen sie sich hotsch ausschnirlen. המילה hotsch, מה היא אומרת? לא שומע? לפחות. לא, יש לו כאן משאלה, כן? הרי זול, כבר דיברנו על זה לא פעם, זה פועל עזר, כן? על תנאי אל העתיד. אז הוא אומר, לפחות שהטמפרמנטים שלי, הצורה, איך שאני מגיב, כן? בדמי, כן? באופן פיזיולוגי, על פי אופי, זול זה זיכות אוי שניר, שלפחות התגובות שלי היו מסתדרים חרוזים, כן? אחד ליד השני, השורה השישית. אינשורות לך ויפרלן, כן? צועליד. תרגום? בשורות, כמו כן. פנינים. כמו מה? כמו פנינים. נכון.
לשיר, צועליד. לשיר. אז פה הוא בצורה ברורה מאוד, אחרי האקספוזיציה, בשורות 5 ו-6, הוא אומר, יש רגעים שאני גוסס בזמן שאני כותב שירים. יש רגעים שאני גוסס, זאת אומרת שאני סובל, כן? שאני מתאר דברים קשים שקורים לי, גם כבן אדם, גם כמשורר. אילו לפחות כשאני כותב, מטפטף מדם ליבי וכותב שיר, לפחות שהדם הזה, שהוא הבסיס לגבליטן, שהוא הבסיס לטמפרמנטים שלי, לו היו מסתדרים כפנינים בתוך שיר. זאת אומרת, איך שאני מבין, הוא אומר, אילו כשאני כותב שיר זה לא היה מתבזבז באיזושהי מחאה או באיזושהי כתיבה של מצוקה ללא מובן, אלא אם לפחות, זה ממש ארס פואטיקה, הוא אומר, אם הדם שאני שופך, שאני כותב מדם ליבי, לפחות היה מקבל צורה של שיר, אז עכשיו שתי השורות האחרונות, בלה. Soll das Hotch sein, Schar, für die Minuten, wenn sie geäußert in Jesurim mein Gemüt. תרגום. שלפחות זה... עכשיו את הדוס, אם הייתי מדפיס את השיר, כן, ואנחנו נצטרך לעשות את זה בעוד 5, 6, 7, 8, 10 שנים, כשנוציא את שירתו של פיינר בין שתי מלחמות העולם, את הדוס הזה הייתי מדפיס בבולד. כי פה יש לו התשובה לשתי השורות הראשונות. מי יתגמל אותו על הייסורים האלה? זול חודש דוס זין, כן? תראו. שלפחות זה יהיה השכר. נכון. שורה אחרונה. שהמצב הנפשי, מצב הרוח שלי, תחזרי על השורה האחרונה ביידיש. wenn sie geäußert in Jesurim mein Gemüt. שלפחות זה... כן. כאשר המצב רוח או המצב הנפשי שלי גוסס בייסורים. כן. אז מבחינת כתיבת שיר, הוא פתח בשאלה וסיים בתשובה, ועיגל את המרובע, ואמר אמירה לדעתי חזקה במיוחד. מישהו רוצה להוסיף על זה? שלמה, מה אתה אומר? שלמה, אתה שומע? שלמה שומע? אתם שומעים אותי? כן. כן. רגע, אתם שומעים אותי? אני שואל. ראיתי אותך עכשיו מהשתקה. רק ברגע זה, כן. מה אתה אומר? אני שואל, אני לא אומר. המילה אוי שנירלן לא ברורה לי. התחילית אויס היא שלילית. הבנתי את השאלה. אויס זה לא שלילי. השנירל זהו חוט שעליו מעלים את החרוזים בשביל הקישוט, כן? בצווארה של אישה. השנירל זה חוט. אויס, אמנם כאן, כן, גם כאן, זהו פרפיקס, מפני שהפועל הוא אויס שנירלן. ואויס כפרפיקס כאן, משמעותו זה לעשות פעולה עד הסוף. אויס שנירלן
זאת אומרת להרכיף מחרוזת עם הפנינים שאלה המילים הנוטפות דם בצורה של דיו. אבל איך זה יכול להיות? כשאתה אומר למשל אויס קפלוש, אתה אומר הלכה המגבעת. אל תסביר לי, אני מבין מה הטעות שלך. אמרנו לגבי הפרפיקס או לגבי המילה אויס, שיש לה איזה 4 משמעויות שונות למילה אויס, תלוי איפה היא מופיעה. כאשר אתה אומר אויס קפלוש, זה לא פרפיקס, זוהי מילה. ואויס זה אומר חסר, גמרנו. אבל כשהמילה אויס היא מילה. אבל פה יש לנו אויס שנירלן, האויס היא לא מילה עצמאית, הבנתי. אלא פרפיקס לפועל. הבנתי. אוקיי. אני שמח ששאלת, מפני שזה הבדל עקרוני כדי להבין את השפה. מישהו רוצה להגיד משהו על השיר? יאיר, מה אתה אומר? השיר קשה, שיר... אני לא כך ירדתי לסוף. אוקיי, אז אם לא ירדת לסוף זה סימן שהמילים עדיין לא ברורות. אז האם יש לך או למישהו שאלה לגבי הפירוש? אגיד לכם את האמת, לפני שאתם אומרים משהו. חשבתי שלקרוא שיר של פיינר יהיה יותר פשוט, אבל אני רואה שהוא משורר לא פשוט. כן, יאיר. יש איזה מילים לא ברורות? לא. ובכל זאת אתה לא יורד לסוף דעתו? כן, אני מבין שהוא כותב מדם ליבו, ומי יפצל אותו על זה, והוא שואל בראשית השיר, מי יפצה אותו על הסבל הזה של לכתוב מדם ליבו? זה שיר מאוד פסימי. מאוד מה? מאוד פסימי, אני אומר. לא הבנתי את המילה. פסימי. לא אופטימי, אלא פסימי. פסימי. אני חושב שזה שיר מאוד חיובי. רגע, אז בואו נראה למה אנחנו חלוקים. למה יאיר אתה חושב שזה שיר פסימי? כן. אני חושב שזה שיר פסימי כי הוא אומר מי ישלם לי, כלומר לא ישלמו לי. אבל בסוף יש לו תשובה. הוא כן מוצא מי שיתגמל לו וישלם לו. מי ישלם לו? הוא בעצמו, על ידי כך שיהפוך את הייסורים שלו לשיר. אברקדברה. להפך. הוא אומר שהשיר הזה מבטא, כן טובה. יש הפסקת חשמל, אני לא יודעת אם בכלל יש לך... רגע, לכם יש הפסקת חשמל? לא, לא אצלך. רואה פרופסור, רק אני שומעת. בעייך. אוקיי. לא, זה בסדר. אצלנו אין. אוקיי. אז בבית יש, אבל לא אצלכם. אז יאיר, האם אתה מסכים שזה שיר אופטימי? כן, שעות לך. כן? מה אתה אומר? לא רואים אותך, שומעים אותך ולא רואים אותך. בסדר, אבל זה שומעים זה... אז מדוע אתה מוכן להסכים איתי שזה שיר אופטימי? כן, בסוף הוא אומר שזה יהיה השכר על הדקות כשגוססים ויצורים. בדיוק. נכון. זאת אומרת, יש שכר לסבל שלו, והשכר הוא שהוא הופך סבל לשיר. אבל שכר כזה, רבותיי, שכר כזה זה מעט מאוד למה שבמבוא
הוא מייעד למשורר. במבוא הוא אומר שהמשורר צריך להיות שליח ציבור של עם שלם. הוא בקושי בשיר הזה יכול לפצות לעצמו על הסבל שלו ברגעים מסוימים. אדם... סליחה. כן. אני מוכרח לומר שאני מצטרף למה שאמר יאיר. אני עדיין חושב שזה שיר פסימי, כי שתי השורות האחרונות מנוסחות בלשון עתיד. הוא לא אומר שזה קרה, הוא אומר שהוא מאחל לעצמו שזה יקרה. אז בואו נבדוק אם אתה צודק. בלה, תקראי את שתי השורות האחרונות. Soll das Gott sein Schar für die Minuten, wenn sie geäußert in Jesurim mein Gemüt. אוקיי. אני לא מסכים, יאיר ושלמה, שפה מדובר בלשון עתיד. נכון שהמילה זול זה פועל עזר לזמן עתיד, אבל מיד אחרי זול דוס חודש, לפחות, ברגע שאומר שזה, כן? מה שאני כותב לפחות יהיה שכר, זו אמירה סופית. כאילו אומר לפחות יש. נכון, לפחות יש שכר, כי יש פה שיר. אני לומד מכל השיחה הזאת שלנו, כמה ששירתו היא עדינה, מדויקת, ופחות פשוטה ממה שחשבתי, אף על פי שהוא כתב את זה בגיל אולי 21, 22 מקסימום. כן. אז הבאנו דוגמה של שיר. אני לא הייתי רוצה שנחלה במרכאות את כל הזמן, בזמן שאדם נמצא באמצע קריאת טקסטים בשביל כתיבת עבודה, ויש לו קו מוות, דדליין, אז נשאיר לפעם הבאה שיר נוסף של פיינר. אני חושב שאולי הדגמנו עד כמה שיש כאן פער בין המבוא, שהוא מבוא על תפקידו של משורר בכלל, לבין השיר הזה ושירים דומים, כפי שנראה בפעמים הבאות, איפה שהוא מבטא דווקא בדרך של ארס פואטיקה, איך כתיבת שיר שנובע מתוך מצוקה, זה השכר שהוא רואה לעצמו על הסבל ועל הגסיסה שהוא חש רגעים מסוימים שהוא גוסס. ולמה הוא מרגיש את הגסיסה? זה נמצא בשירים אחרים, בשביל זה צריך לקרוא את כל ספר השירים. אדם, אנחנו איתך. אוקיי, אז השאלה היא אם אנחנו רוצים להמשיך עם דר גוילם, או אולי לעניין אותנו עם משהו של בשביס. לא, אדם, אנחנו לא רוצים כלום. אנחנו רוצים ללוות אותך בקווסט, בחיפוש שלך, אחרי מה שחשוב לך לכתיבת, אתה אומר לנו לאן ללכת, לא אנחנו. לא, אלה שתי ההצעות שלי, כיוון שאני עוסק בשני הטקסטים האלה. בסדר, אז אתה תחליט, כן? אנחנו עכשיו לא נפגשים לצורך תוכנית שאני תכננתי, אלא לצורך שאתה צריך, שזה מצטלב עם הצרכים של הפגישות שלנו. אנחנו קוראים טקסטים שאתה אומר, אנחנו מפרשים, אנחנו מתרגמים, הכל בסדר. אבל אתה תוביל. אוקיי, אז ברשותכם, כן. סיפור של בשביס שאני מתעסק בו עכשיו. דר גוילם הוא נורא ארוך. כן.
זה נכון, זאת אומרת, אם היינו ממשיכים, אם אני מבין את הגישה שלך, אם היינו ממשיכים לקרוא את דרגוילם, היינו נופלים על עוד פרגמנט ולא רואים את כוליות העניין. ולכן אתה מעדיף שננסה סיפור. כן. אוקיי. השעה 7:07. אז הסיפור הזה של יצחק בשבי, שימו לב שאין פה את המקף זינגר. מייסס פון הינטרן אויבן, יצא לאור בישראל, לפני הנובל של בשביס. אוקיי. הסיפור נקרא טייבלה הורמיזה. אוקיי, כולם רואים? אוקיי. In der Stadt Laschnik, nicht weit von Lublin, hat gewohnt ein paar Volk. Porvolk. אמס. בעיר לשניק, לא רחוק מלובלין, גר זוג. כן. זוג. מה זה? המילה פור זה זוג. כשקראת קודם ואמרת פרפולק, אז זה לא, זה שימוש. אנחנו צריכים לזכור, פורפולק זה זוג. מה זה פור זה זוג, ופולק זה זוג של אנשים. כן? פולק במובן של פיפל. זוג של פיפל. אוקיי, הלאה. hat geheißen חיים נוסן, זי טייבלה. לא קראו חיים נתן, ולה טייבלה. Die Paar haben nicht gehabt kein Kinder. לזוג לא היו ילדים. סבור, חיים נוסן ist nicht gewesen kein Ocker und Teibele kein Trachteren. כמובן, סבור, חיים נוסן ist nicht gewesen kein Ocker, חיים נתן לא היה עקר, und Teibele kein Trachteren. היא גם לא הייתה הכרה. כן, אבל מה זה טראכטרים? אז אני גיליתי היום, אני משתף אתכם שהמילה טראכט... Somebody who is thinking aloud too much? לא. זה קרוב. זה לא במחשבה. כן, אדם, תסביר. טראכט נמצא אצל נשים, וזהו הרחם. נכון. ומה זה המילה זה מילת שלילה. שלילה. אני פעם סיפרתי לכם, שכאשר הסבא שלי שגרנו, סבא מצד אמי, שגרנו באותו בית, כשהייתי קטן והוא כעס עליי, הוא היה אומר לי, אומנץ', כן? אתה לא בן אדם. עכשיו, אדם, המילה הראשונה שקראת, אני רוצה לדייק בתרגום. מה הייתה המילה הראשונה במשפט האחרון? סבור. סבור. מה זה סבור? לא כמובן. מה זה סבור? אני הבנתי שזה מילת חיזוק. בוודאי. לא, אני מדבר על המבנה של המילה. יש סמך גרש בור. פה זה כתוב עם צדי, אבל במילון באמת זה היה עם סמך גרש. מוזר מאוד. היה כתוב עם צדיק? בטקסט לפנינו זה עם צדי. כן. במהדורה שיצא בפרץ פרלג? כן. מוזר מאוד. אנחנו היינו צריך להדפיס את זה כמו שהדפיסו במילון, סבור. מה זה סבור? אני הבנתי שזה בוודאי, שזו מילת חיזוק. לא. אנחנו מפרקים את המילה. כשיש לך סמך גרש בור, יש לך בעצם קונטרקציה. זאת אומרת, שתי מילים, איך? בור כמו אמת, כאילו. לא, זה ור. בור זה אמת במובן של ריאל, אמיתי.
ומה זה הסמך הזאת? אס. זה מ-S. כן, אבל יותר מזה, סבור אס איז וור. הדבר הוא אמיתי, הדבר הוא ריאלי. אדם, אני מתעכב על דברים קטנים כאלה, לא מפני שלא תרגמת מספיק טוב, אלא מכיוון שזה יעזור לכולנו להבין איך השפה בנויה. משפט הבא. טייבלה, הוד גבוירן ירמן האיגל, לא כתוב אינגל, איגל, ונצווי מיידלך, אובר אלה דרי זנן גשטורבן קליינר הייט. כן. טייבלה ילדה לבעלה ילד ושני ילדות, כן. אבל השלושה נפטרו בצעירותם. כן. איינס פון קוקל הוסט, כן. שיעול, וופינג קאף, איינס פון שרלח, כן. שלא הבנתי מה זה, זה משהו עם דם נראה לי. לא, עוד מעט אני אסביר. מה שאני יודע, כי אני עברתי את כל המחלות האלה ונשארתי בחיים. הלאה. ואיינס פון דיפטרית. דיפטרי כתוב? דיפטרית. דיפטריה. כן, אוקיי. איינס פון קוקלוסט. קוקלוש. שזה שיעול, וופינג קאף. איך אמרת באנגלית? וופינג קאף. I don't know the English, but cockroach when it was before there was not even the medicine for cockroach. When a child was going die before the war because there was, and the dam was going outside from the, I don't know how to say. עכשיו, אדם, איך זה בעברית? שאלת, לא? שאלת. בספרדית קראנו לזה קוקלוצ'ה. קוקלוש. השני, כן? שרלח. שרלח זה קרלטין. קרלטנה. מה זה? תסבירי, אנה יודעת מה זה סקרלטינה, תסבירי לאדם מה זה סקרלטינה. שנית. אני לא יודע בעברית, אבל שקרלטינה זה גם זה היה בקיץ, before the second war. כן, אבל איך נראית המחלה הזאת? שקרלטינה, there was not something also with the, שקרלטינה. בעברית? לא, אם את לא יודעת, את יודעת, שלמה, מה אתה אומר? בעברית קוראים לה שנית. שנית. וזה כנראה בגלל כתמים אדומים. נכון, על הגוף, כן, על ה... כן. כמו צ'יקן פוקס, איך זה נקרא? צ'יקן פוקס? כן, אולי. אז זה כנראה לפני שהיו כל החיסונים למחלות האלה, והשלישי מת ממה? דיפטרית. דיפטרית. דיפטריה. דיפטריה. אוקיי, אולי יאיר יכול להגיד לנו מה זה בדיוק. אדם, the scarlatina is scarlet fever in English. יאיר, מה זה דיפטריה? אתה יכול לעזור לנו? דיפטריה זה מחלת ילדים. כן. שהיום מחסנים ולא מתים ממנה. זה היה נושא, אני חושב, שלשולים וכאבי מעיים וכו'. דיפטריה. אדם, נמשיך. חיסונים זה נושא נורא רלוונטי. Der noch hat sich Teibeles Tracht verschlossen und es habe nicht geholfen kein Bruches. Spruchen, Kreitecher. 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 אוקיי. לאחר מכן, der noch hat sich Teibeles Tracht verschlossen. לאחר מכן נסגר רחמה של טייבלה. כן. uns habe nicht geholfen ולא עזרו kein Bruches, ברכות, שפרוכן, דיבורים? לא. לא. מה זה שפרוכן, רבותיי? יאיר, אמרת משהו? אני חשבתי שפרוכן, שזה דיבורים, אתה אומר שלא. לא, זה לא שפרוכן, זה שפרוכן. אוקיי, בלה, את יודעת?
אולי כל מיני מילות, לא יודעת, מילות קסם. השבעות, אנחנו קוראים לזה השבעות. מי שיקרא את הפרוזה של חיים גרדה, כשהוא מתאר את היהודים שחיו בווילנה עד למלחמת העולם השנייה, יש אצלו טיפוסים שונים של האוכלוסייה היהודית בווילנה. ביניהם יש אישה שעל ידי השבעות היא מנטרלת כל מיני חולאים וכל מיני צרות, והוא מתאר אותה בארוכה, כן, איך היא הייתה משביעה כל מיני השבעות כדי לרפא. אלה דברים שכיום אנחנו כמעט ולא מכירים, אבל מי שמכיר את השיר, מה השיר הזה, מה הייתה השם של האישה שאומרת לבחור שבא להתייעץ איתה שהוא ישים עשירייה בצד? ברטה. בדיוק, ברטה שהיא אומרת את העתיד, והוא בא לשאול מה יהיה עם האהבה, והיא אומרת לו, ובינתיים תשים עשירייה בצד, והיו גם מתפרנסים מזה. עכשיו, בבני ברק, רבותיי, וזה היום מאוד אקטואלי, אלוהים יעזור, לא הרפואה, בבני ברק, אחותי, זיכרונה לברכה, שחיה שם את חייה הנשואים, סיפרה לי שכאשר מישהו היה חולה, אני לא יודע, היה לו חום או משהו, את יודעת מה היו עושים ועושים עד היום? לוקחים תרנגולת ומושיבים אותה על הפופיק של האדם כדי שהוא יבריא. כן? אז כל מיני שיטות כאלה שכיום קשה לראות אותם עוד קיימים. וודאי אומרים גם איזושהי השבעה שאני לא מכיר, אבל השבעות, סיפרה לי אחותי זיכרונה לברכה, שהילדות שלהן סיפרו לי, אם הולך לך לאיבוד נגיד מפתח מהבית, אז אחת הבנות של אחותי סיפרה לי, שאתה מוחא כפיים ואומרים, אלוהה דמאיר ענני, 3 פעמים, והילדה אמרה לי, ואתה מוצא את המפתח, והאמינה בזה באמונה שלמה. זאת אומרת, כל מיני אמירות מגיות כאלה לא פסו עדיין מן העולם, אבל הן קיימות אצל חברות מסורתיות, ועובדה, בני ברק היא דוגמה. נמשיך אדם. וקרייטכר. קרייטכר, אז לא, אז ברגע שטייבלה הפסיקה ללדת, ברכות, מתחילים בברכות. אם הברכות לא עוזרות, ממשיכים עם השבעות. אם ההשבעות לא עוזרות, אז מביאים קרייטכר. מישהו יודע מה זה קרייטכר? אולי מישהו שעוסק בהסברפה כל מיני? נכון, קרייטכר זה שורשים של כל מיני צמחים, שכנראה גם בימינו אנחנו שומעים ברדיו מומחים לצמחים, שכל צמח מיוחד כזה או אחר, אם אתה מרתיח אותו במים, כן? זה קשור למקצוע. לכל חולאים ולכל מיני בעיות, עד ימינו בחברה הכללית. והמומחים האלה לצמחים מרואיינים ברדיו ומגדלים, כן, בארץ, וזוהי רפואה
הערבים מומחים לה בחברות עתיקות ומסורתיות, וגם אנחנו משתמשים בהם ברגע שיש לנו צורך. אבל גם זה לא עזר. הלאה, אדם. Von Zar ist Chaim Nossen geborene פרוש. מרוב צער חיים נתן נהיה לפרוש. עכשיו, הפרוש כן. זה מקצוע נורא מעניין, כן. מקצוע אם אפשר להגיד, או מעמד חברתי נורא מעניין. הוא מופיע גם כן במחזה של י"ל פרץ bei Nacht auf in Altenmark. כן. זה דמות של אדם שפרש מהחיים הנשואים שלו, והלך להיות תלמיד חכם. הקדיש את החיים שלו לחיי הדת. אני אוסיף על מה שאתה אומר, מי שרוצה לקרוא על תיאורים ספרותיים שקשורים למציאות שחיים גראדה ראה בווילנה ובליטא, הפרוזה שלו מלאה בתיאורים של פרושים, שאלה היו אנשים שעזבו את המשפחה שלהם, את האישה ואת הילדים, נדדו למקום אחר, ישבו בבית מדרש בעיר אחרת, והקדישו את חייהם ללימוד תורה. חיים גראדה זה היה דה יונג וילנה, זה קבוצה? מה את אומרת, אנה? יונג וילנה זה היה קבוצה יונג וילנה, זה חיים גראדה זה היה? את שואלת האם חיים כן. גראדה היה שייך לקבוצה יונג וילנה? כן. חיים גראדה היה שייך לקבוצה יונג וילנה, שראשיתה, לפני שהיא, ההתחלה שלה, לפני שהיא הוכרזה באופן רשמי כקבוצה ספרותית, ההתחלה שלה היו בערך ב-1925 בווילנה, ואחד הראשונים היה דווקא אברהם יהושע השל, הפרופסור לתיאולוגיה בארצות הברית, הסופר שכתב שירים ביידיש ופרסם אותם ב-1933, אבל כאשר מדברים, הוא ב-1925 הגיע לווילנה והתחיל להסתובב עם אנשים שאחר כך יצרו את הקבוצה יונג וילנה. גראדה הגיע ליונג וילנה במאוחר קצת. את צוצקבר למשל, בהתחלה לא רצו לקבל ביונג וילנה, ובאופן רשמי הקבוצה הזאת בווילנה של משוררים ואומנים מודרניסטים אם אתם רוצים, וגם נוטים לקומוניזם בהתחלה, הם הוכרזו כקבוצה ב-1929, הרבה אחרי שאברהם יהושע השל כבר לא היה שם. אבל, טוב, אין לנו בשנה הקרובה מקום להכניס את אברהם יהושע השל בשירתו ביידיש שפורסמה בשנות ה-30, אבל אני בהחלט חשבתי שיגיע רגע שאם הקבוצה שלנו תמשיך להיפגש, שירתו של אברהם יהושע השל זו אולי שירת יידיש הכי חשובה בשתי מלחמות העולם. עכשיו, גראדה, כחבר של יונג וילנה, למה אנה הזכירה אותו? כי אני אמרתי משהו.
לא, זה... גרדה דיבר על הפרוש. כן, אמרתי שגרדה בפרוזה שלו מתאר בארוכה הרבה את הפרושים שהם היו תופעה סוציאלית וסוציולוגית מיוחדת. תראו, לגלריה של טיפוסים בפרוזה של חיים גרדה אין סוף. עשרות, אני פעם הזכרתי לכם שברומן שלו צמח אטלס של גרדה, בשני כרכים, בכרך הראשון יש 70 טיפוסים שונים, ושונים אלה מאלה בצורה אבסולוטית. מה שגרדה עשה אחרי המלחמה, כאשר הוא היגר לארצות הברית, הוא שם לעצמו מטרה להחיות את העולם שהנאצים רצחו. וכדי להחיות את העולם הזה, ורק גרדה היה מסוגל לעשות את זה, הוא החליט שהוא מקים אותו מחדש על הנייר. וגם לגבי גרדה, אני זומם באיזשהו זמן שנקרא משהו ממנו, אבל למה אני כל כך מדבר עליו? כי בזמן האחרון, אחד העיסוקים שלי זה להכין מפתח שמות ועניינים לספר שהופיע לפני חודשיים, מחקר שכתבה דוקטור חנה שטרר, שהזכרתי אותה אולי. המחקר הכי טוב שנכתב עד היום על הפרוזה של חיים גרדה. אני טוען שברגע שאגמור לעשות כרך נוסף, שהוא יהיה כולו מפתח שמות ועניינים, לספר הזה של חנה שטרר, מי שייכנס לכרך הזה ויראה למשל שם של דמות שמופיעה אצל גרדה, באיזה עמודים היא מופיעה במחקר של חנה שטרר, זה יהיה מכשיר בלתי רגיל ללמד את חיים גרדה וחשיבותו בספרות יידיש. אבל יותר מזה, מי שיסתכל על המפתח הזה, פתאום כמו בצילום רנטגן, יוכל לראות על מה הוא מדבר, מהם השמות שחנה שטרר מזכירה של מחקרים על גרדה ודמויות של גרדה, ומהם הנושאים שהוא מטפל בהם. זה יהיה אוניברס חדש בהוראה ובחקר ספרות יידיש. אמרתי לכם כבר פעם שאני קצת פריק של מפתחות, אבל אני רוצה גם להוכיח כמה שיכול לעזור שיעשו מפתחות לספרות של סופרים גדולים או למחקרים על סופרים גדולים. אצל אומות העולם עושים את זה. אצלנו לצערי מדינה צעירה שעסוקה בכן ביבי לא ביבי, כן? אנחנו רחוקים מאוד מלהיות מדינה תרבותית, אף על פי שהיא מתפוצצת מסופרים ומספרות, כן? אדם, תמשיך. לצערי נגמר לנו הזמן. טוב, אני מצטער, לא התכוונתי לגזול לך את הזמן, אבל בפעם הבאה נתחיל הפוך. נמשיך לקרוא את הסיפור של בשביס מההתחלה, ולקראת הסוף נקרא עוד שיר של פיינר. עכשיו, מה שבלה אמרה, שסיפרה לך אדם, ואתה סיפרת לי, שיש לה פרגמנטים של דיקופה, אני טוען, זה יופי, כן? אבל אני טוען שאנחנו צריכים למצוא את כל הטקסט. ונשתדל, ברגע שאנחנו לא חייבים, כן?
לא לעשות כלום, כי אנחנו לא מוצאים. ברגע שנמצא, או מישהו מכם נמצא, אני מבטיח שנעשה את ההשוואה הזאת, שדיברתי עליה לפני 2 פגישות. כשספריות ייפתחו, אני אוכל לעשות מאמץ. מודה לכם על ההקשבה, ואני חושב... תודה רבה לך. עלינו על אדם והמחקר שלו, ואנחנו מרוויחים מזה המון, בלי לעזוב את התרגום ואת הטקסטים ביידיש. אז להתראות. אדם, שאלה קטנה. כן. הסיפור הזה, לפני כמה שנים התפרסם בארץ, בעיתון הארץ, סיפור של בשביל זינגר בשם טויבלה. ושם מסופר על שד, זאת אומרת, בן אדם שבא והציג את עצמו כשד, והיא לא הבינה איך לשד יש ריח של שום מהפה וכל מיני דברים. סיפור נפלא. האם זה הסיפור שאתה קורא? לא, זה טייבלה והשד. מה שאתה מדבר עליו זה טייבלה והשד. טייבלה, לא טייבלה, אלא טייבלה. טייבלה. זאת אומרת, זה סיפור אחר. יש מושג כזה, אני לא יודע אם הוא מוכר לדור שלכם, שנקרא ספוילר. ספוילר. ואני לא מתכוון... מוכר לכולנו, ואדם נוהג כפוליטיקאי, אבל פוליטיקאי ישר. הוא אומר שהוא לא רוצה לענות. להתראות ביום, תודה רבה לכולם. זית גזל. תודה רבה. תודה רבה, זית גזל.